שזה הבניין של ארתור רופין, שקצת הגיע אחריו, ויש הבדל של שדות. זה היה הבניין המערבי ביותר ברחביה א', באותה תקופה, ב-25. איך הוא הרשה לעצמו להקים את המקום הזה? כמו שאמרתי לכם, היה לו מגרש, למשפחה, היה מגרש בתלפיות שהוא הגיע אליו בצורה זאת או אחרת. הוא אומר, בענייני שכר טרחה, שהיו חייבים ואיכשהו נתנו לו מגרש. ואז המשפחה החליטה, כמו שאמרתי קודם, לא ללכת לכיוון תלפיות, כי זה רחוק. הם עצמם גרו אז בקצה שכונת הבוחרים, והם בחרו אכן לקבל את ההצעה ולהקים פה את ביתם ליד דרך אפר. לא היה כביש, הייתה דרך אפר שהוליכה מעמק המצלבה, או מה שקוראי גם עמק רחביה בשפה הגיאוגרפית, הוליך לכיוון העיר העתיקה. אמרתי שהם נעזרו בשני אדריכלים חברים מקובלים עליהם. את הבנייה הם הפקידו בידיים שנראו להם ידיים נאמנות, והם הידיים של, הזכירו אותם פה חבר'ה מקודם, הפועלים של גדוד העבודה על שם טרומפלדור. כמו שאתם יודעים, יש בירושלים, זה הבית של גד פרומקין, משפחת פרומקין יותר נכון. היום זה ישיבה כבר כמה שנים, בערך איזה 10 שנים ויותר זה ישיבה. הם גם שינו קצת, הבניין עבר קצת שינויים, אבל עדיין פה יש לנו דברים מובהקים שנשארו. מה אמרתי? כן, אז הפועלים הם גדוד, וכמו שאתם יודעים, בירושלים באופן מתמיע יש קיבוץ תרום שלה, נכון? קיבוץ צמוד אליה כמעט בתוך בגבולה, שעשה כסף לא רע מזה, וזה רמת רחל. רמת רחל היא הקיבוץ, מקום ההתיישבות של אותם פועלים, שבאותו זמן חלקם עוד עדיין לא הקימו את הקיבוץ, ואחר כך יקימו וגם ימשיכו להתפרנס בעבודות סלילה ובעבודות בנייה בתוך ירושלים. למעשה הם היו סוג של קיבוץ עירוני, שקבוצה שיוצאת ועובדת ומביאה משכורת ומביאה את זה לקיבוץ. ורק אחר כך קצת משהו חקלאי. אומר פרומקין על אותם אנשים, שלא רק שהוא שמח עליהם בבנייה, אלא עצם זה שאנשים העזו כמוהו ללכת למגרש מערבי רחוק מ... מפריע לכם? רחוק מבתים ראשונים שקדים אותו מעט באזור רחוב קקל, שזה מאות מטר מפה, כן? 300 מטר או משהו כזה, 400 מטר, לא יותר, אבל עדיין לא ברצף, וביניהם שדות, ובכל זאת מסתובבים פה בעלי חיים בלילה, וגם ערבים מדי פעם מקצרים את הדרך כאלה ואחרים, בעיקר שפה יש דרך אפר מקובלת לשימוש. אז מי שהעניק את הרגשת הביטחון לאשתו ולא לבוא ולישבת פה לבד, בלי חשמל בשלב הראשון, זה אותם פועלים שגרו בקצה רחוב, מה שהיום קקל פינת המלך ג'ורג', קינג ג'ורג', ליד ראש רחביה, זה לא ראש רחביה ממש, זה ליד, איפה שהמוסדות הלאומיים, האדמות של המוסדות הלאומיים, הם המקום שישבו בו צריפים ואוהלים של אנשי גדוד העבודה, שיצאו ביום, מדובר בראשית שנות ה-20, שם הם חיו, וכיוון שהם נעו וחיו כל הזמן פה, אז זה נתן איזושהי הרגשה שיש יהודים בסביבה, שיש פה חיים, וככה הראשונים מעזו להיכנס לשכונה, וככל שהיו יותר בתים, אז אם פה כבר היה בית, אז התחילו לבנות גם את הבית השכן, וככה כן הלאה וכן הלאה. עם זאת, קצב העלייה לקרקע, תכף יחזור לבית, לא היה מדהים. במשך כ5 שנים מאז שהתחילו את הבנייה ברחביה, עד שנת 30, כולל מאורעות תרפ"ט באמצע, שבוודאי לא עשו טוב, עלו בסך הכל 52 בתים בתוך רחביה, מתוך פוטנציאל של כ-130 מגרשים, והיתר עלו במשך עוד כ-20 שנה. ברחביה א', הגדולה, היפה, זאת, ברחביה ב', הדברים התפתחו גם באמצע שנות ה-30 ואילך, כשהגרמנים הגיעו, היהודים הגרמנים הגיעו, ובואכה הקמת המדינה, ולקח תקופה מסוימת מפה עד שרניחובסקי, עד שהשכונה הגיעה לשם. והיא כבר לא שכונה מתוכננת, ראיתם את התוכנית של ריכרד קאופמן, היא נגמרת פה ברחוב, מה שיקרא רחוב רמב"ן. מדרום, רחביה ב', ג', ד', ה', זה בעיקר עבודה של ילין ואקר, אלה שתכנו את הבית הזה, ואחר כך גם לא רק הם. ב' בעיקר שלהם. הרבה יותר עממי, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר דירות על קומות להשכרה, או דירות צנועות לפרופסורים, לא היו מסוגלים לעמוד בעלויות של אותם ותיקים שבנו את ה... קוראים לזה בתים פרטיים, אבל זה טירות למיניהם. בקנה מידה ישראלי זה טירה. בתי מידות.
כן. עכשיו, אלמנט הבנייה, הסגנון הוא שוב סגנון בינלאומי, אבל לאחים, לשותפים אקר וילין, שהם ותיקים בארץ, יש נטייה לאוריינטליזם. ולכן שילבו פה קשתות, שילבו פה, אתם רואים את המעקות, מעקות באלמנטים, קוראים להם אשוריים, אלה אלמנטים מזרחיים, הבליטה הזאת מעל החלונות, כן, הקרקובים האלה, כל זה אלמנטים שונים מזרחיים, מעודנים, ששולבו בתור בנייה מרכז אירופאית בסגנון הבינלאומי, מה שאתם קוראים באוהאוז. והסכמתה של משפחת פרומקין ולטעמה. מה שאני הייתי רוצה עוד להראות בשלב זה, על תולדותיו של פרומקין, אני ארצה לדבר במקום יותר שקט שיצטרפו אחרים, אני חייב לכם כמה חובות בסדרה למטה, שהיא שקטה יותר בבין מימון. כן, תזכירו לי גם פרומקין, גם רופין, וגם, מה עוד אמרתי שאני חייב לכם? וגם דוב יוסף. אני חייב לכם שלוש השלמות שקשורות יותר להיסטוריה הציונית, אוקיי? שנגיע לשם עוד מעט. עכשיו אני מציע שתלכו סביב לגרם המדרגות שעולה ותראו שמעל הכניסה קבע לזכר אביו ולזכר בעצם מפעל שהתחיל אצל סבו, כן? אצל משפחת בק הידועה מצפת, אבל כשהם עלו לירושלים הם הקימו את החבצלת, כאשר במקביל היה פעל העיתון הלבנון, נכון? והחבצלת בעצם ייצג יותר את התפיסה של החסידים, כי המשפחה הזאת היא משפחה חסידית, ומשפחת פרומקין היא ממקורות חסידים. והיא ישבה, המשפחה עצמה גרה בעיר העתיקה, והם לא לבדם, באזור היותר חסידי, וזה בדיוק במעבר בין הרובע המוסלמי לרובע הנוצרי, לא ברובע מה שאנחנו קוראים הרובע היהודי. והם היו לא לבד, היו שם הרבה משפחות והיו שם כמה חצרות של אדמו"רים, כולם באזור חאן אל זית ולכיוון הוויה דולורוזה, בין זה לבין זה. ושם הם גרו, ממש מול הסריה, והם סבלו מהסוסים של המושל של ירושלים ומהרשעות שלו, מול הבית של אבא ישראל, שהחזיק למטה כולל ובית כנסת. מלמעלה הוציא את העיתון, המכבישים דפקו ליד בית הכנסת בחצר, באיזשהו מבנה קטן, והאבא היה יורד, היו מצלצלים לו בפעמון, אז הוא יודע שעכשיו מנחה, אז הוא היה יורד למטה, מצטרף למטה, והכל זה תראו בספרו המונומנטלי של גד פרומקין, שופט בירושלים. מי הוציא את הלבנון? הלבנון זה הקבוצה של הפרושים, ואני חושב עם הזמן בן יהודה. אבל בשלב מסוים לא? מהלבנון, טוב, תגלישו ותזכירו לי. טוב, אז תקשו ותראו, הבן ראה אם כך כחלק מעצם זה שהוא פרש לדרכים חדשות. אביו היה יהודי דתי מאוד לכל דבר, וגד כבר היה יותר נינוח, אולי גם בהשפעת אשתו שהביאה אותה מהשפלה, וכבר לא היו ממש דתיים, למרות שרחובות בראשיתה הייתה יישוב דתי, ולא היה בית ספר יסודי, אלא רק תלמוד תורה. אבל בכל זאת, משפחת אייזנברג הייתה כבר מאלה שמשכו יותר לקדמה וגם העשירים יותר בתוך היישוב, והיו להם אדמות בכל הארץ ולא רק ברחובות, והיו מאוד יזמים ציוניים גדולים מאוד בצד היוזמתי של הקמת חקלאות ונחלות ויישובים בקנה מידה פרטי בכל הארץ, דומה למשה סמילנסקי. רחובות היא מעוז של בועזים, מעוז של הון קפיטליסטי אישי ולא עבודה עם מוסדות לאום. זו התפיסה של רחובות, לפחות בראשיתה הייתה הרבה שנים, וגם עד היום למצוא ראש עירייה מהעבודה ברחובות נדמה לי קרה פעם אחת. טוב, אז אמרתי, גד כבר פרץ לדרכים חדשות, ובאותו צעיר, מיד אחרי שניסה לבת אייזנברג מרחובות, הם עשו דרכם לטורקיה. שם הם פגשו את בן צבי, וזה כל מי שהלך ללמוד משפטים, הנסעה אז לטורקיה. גם בן צבי, בן גוריון, נסו ללמוד משפטים, אבל הוא נשאר, הם חזרו ועזבו, והוא נשאר, יצא משפטן, והוא היה בעצם העורך דין המודרני היחיד בירושלים. אז אני אומר לכם מילה אחת על הקריירה שלו, כי אני רואה... מה זה אומר מודרני? מודרני של זמנו, שיודע משהו במשפט בינלאומי, מודרני, ואיננו, המשפטנים שקדמו לו לא היו בעצם בעלי תעודה. הם לא היו מה שהאנגלים קראו qualified. לא היה להם להראות תעודה
שהם למדו משפטים. הם היו סוג של כותבי בקשות מתקדמים, כאלה ואחרים. מקצוע ששרד עד אחרי, עד לפני 50 שנה, 40 שנה, עוד מצאתם, אני זוכר עוד, בכניסה למחוזי בתל אביב, יושבים עם מכונות כתיבה, כותבי בקשות, וחלקם היו אפילו טעוני טיעונים בתקופה שקדמה לזה. אז זה מה שהיה אז בארץ. אבל משפטן אמיתי עם תעודות היה הוא. זה הקפיץ אותו דרגה. הוא גם היה יהודי, לא טיפש. ושהאנגלים נכנסו לארץ, מי ריכז את הנושא המשפטי? כמובן יהודים. משפחת בנטוויץ', נורמן בנטוויץ', הוא היועץ המשפטי לממשלת המנדט, שאני מכיר את הנכד שלו, כן? ושהוא כבר גם בן 80. הרופא. נכון, צבי. מכירים אותו? מקפלן, בטח. מה אתם חובטים? היה נשוי למשפחת זיילר. איש האימינולוגיה. זיילר השופט? המומחה באימינולוגיה. כן. ספסט מיש, זה ספסט. טוב, אז משפחת בנטוויץ', אז נורמן בנטוויץ' בא ואמר, יש עילוי בירושלים, אמר לאנגלים, he is the only one who is qualified. יש תעודות, נעשה אותו שופט שלום ראשי. וככה גד הוקפץ מיד. לאחר שכבר היה לו קצת כסף, הוא כבר התחיל עם משרד לא רע וייצג את המוסדות הלאומיים למיניהם וכל מיני עסקות, הוא קפץ להיות שופט שלום ראשי, הוא היה בן 20 ומשהו. אבל דעתו לא נחה מזה, והוא הביע כל הזמן מחאות שהוא רוצה קידום. וכעבור זמן לא רב, הוא קפץ מבית משפט השלום בירושלים ישר לבית המשפט העליון המנדטורי, והיה במשך 20 שנה בערך, כמעט 20 שנה, 20 שנה בעצם, מ-28 ועד 48, שופט יהודי יחיד בבית המשפט העליון האנגלי, וככל הנראה גם שופט מצטיין, כי היו לו הרבה תעודות של הצטיינות במשרד המשפטים האנגלי שהוא קיבל. איפה הוא ישב? כמה הוא ישב בבית המשפט העליון שהיה במגרש הרוסים, גם אז, המנדטורי. כמה שופטים היו? מה? שופטים לא היו רבים, אני חושב היו בערך פחות מ-10, 7, 8. יושב ראש, הנשיא, מה שאנחנו קוראים הנשיא, אז לא קראו לזה נשיא, היה אנגלי כמובן, אבל עם הזמן נתנו בו אמון בגד כשופט מוצלח, והוא היה ראש הרכבים. האם היו שישבו שלושה בדין, אז הוא היה ראש ההרכב, השופט המכובד, שכותב את פסק דין המנחה, המוביל, מרכז את פסקי הדין. אבל מה קרה שהוא לא היה שופט בבית המשפט העליון הישראלי? נכנסו יהודים לתמונה, אחרים, לא אנגלים. אחרים, אמנם ממוצע יקי. אני אין לי חשבון איתם. יש פה מישהו שכועס עליי, בגלל שאני אומר משהו. אבל זאת עובדה, מי השתלט? טוב, אני רואה שאתה יודע הרבה, נכון. אולי ביטקוין. אז אנחנו נדבר על זה, גם זה אני חייב לכם למטה, שיש שקט יותר. מי הגיע את גד פרומקין, השופט שבכל הדעות היה מוצלח, מאוד מקובל על השופטים היהודיים של בתי המשפט המחוזיים והשלום, והיו כמה עשרות בבתי המשפט המנדטוריים, חוץ מאחד שהורשע בפלילים, כולם נקלטו בבתי המשפט הישראלים, חלקם בלחצים ומאבקים, אבל כולם נקלטו, והיחיד שנפלט החוצה בגיל 61, למרות שמיד שינו את החוק ואפשרו עד גיל 70 להיות שופטים. 70 היום. אבל אז בהתחלה צבריתם היה ב-62, משהו כזה. אז גד לא שם לב לעניין הזה, ובתומרן כך או אחרת נספר את זה, כפי שאני קראתי במאמר, אני מקווה שזאת האמת, כי הוא לקח את זה ללב. ועד סוף ימיו, בשנות ה-60, הוא הלך עם כאב עצום בלב על עוול שלדעתו נעשה לו. אמרתי שיש גם אנקדוטה, כבר גמרו עם המנחה או שאני אהיה פטפטות? גמרו. אוקיי, אז רק האנקדוטה ונלך. ושחרית של מחר גם. מה האנקדוטה? מי היה אח של האימא שהגיע מרחובות? יש לנו קצין בצבא הטורקי שמצא את מותו בגולג רוסי בסיביר, ושמו קרמי, והוא קרמי אייזנברג, הבן של אהרון אייזנברג ואח. הוא לא אבא שלו. אמרתי על שמו. יפה, אתה מוציא לי את כל האגוזים והארמונים. אנציקלופדיה שלך, יאיר פרץ. עכשיו פיום, ממש אנציקלופדיה. טוב. כתוב. אז אני אומר, הוא התגייס, אז היה לחצים לאנשים להתגייס לצבא הטורקי.
בן גוריון היה גם קצין טורקי, בן צבי, תקופה מסיימת עם הקולפקים וכל... זמן קצר היו, אחר כך הם הבינו לאיפה זה הולך ונעלמו. היו, לא, היו כמה עשרות שנשארו. חלקם ישבו בדמשק, רובם הלכו לבלקן למלחמות של הטורקים והשתתפו, כולל קרמי, השתתף במלחמות בבלקן, קיבל אותו תצטיינות ועלה לדרגת רב סרן או משהו כזה, או אפילו סגן אלוף, ובצבא הטורקי. זאת אומרת, הוא פיקד על טורקים, על מוסלמים, שהיה לי קל בלחם הדבר הזה, יהודי, וכולם ידעו שהוא יהודי. אבל הוא היה יהודי צבא. זה כבר משהו קצת שונה. היה המניע. הוא חשב, הייתה אז, לא, הייתה חשיבה שהטורקים יצליחו לעמוד, שאנגלים לא ישקיעו מאמץ עצום לכבוש את ארץ ישראל, מעלם ולארץ ישראל, אלא הם כן אולי שיקולים נוצריים דמוי צלבניים. ולכן חלק מהיישוב הלך עם הטורקים, וגם הטורקים כפו, וגם הכריחו קבוצות מסוימות להתגייס. בכל אופן, הוא הגיע למצב שבסוף הוא הגיע לקרב עם הרוסים באיזשהו אזור ונפל בשבי, ולכן הוא התגלגל לגולאג וקיבל מחלה קשה, אסקרה או משהו כזה. הוא היה ראש השבויים, מפקד שכל השבויים הבריטים, הטורקים למיניהם, שישבו שם בגולאג, והוא לא חזר, ארגנו לו ארון, הוא אמור היה לחזור, יהודים איכשהו ניסו לארגן את זה, זה לא צלח באיזושהי צורה, הרוסים לא העבירו אותו, והוא לא קבור בקבר ישראל עד היום. קרמי זה, אחותו ניסה לגד, אבל היא לילדיה לא קרה קרמי. אבל שנולד לנכד, ההורים שלו נכד דרך משפחת גילון, הנכד נקרא קרמי גילון, שהוא מוכר לכם מהתאריך שיהיה ביום ראשון. כן, מה יהיה ביום ראשון? יום האזכרה לרבין, נכון? אז הוא היה ראש השב"כ באותה תקופה. זהו. יאללה, ננוע. נכון למורשת המשפחתית של משפחת פרומקין, שבהחלט היה עיתון משמעותי שנשלח גם לגולה. איך קוראים לבית השני שיש עם המילה חבצלת? לא, בחניים, עכשיו אנחנו הולכים אליו. אמרתי שמשפחת פרומקין פיתחה ידידות מרובה עם מי שתוך זמן קצר לאחרי יקים פה בית, ומי שרוצה יעלה יציץ ויראה מבנה מאוד מיוחד כאן בחצר שאני אמר לו עליו מילה מכאן, אז אלה שאלו שירדו. והבית הוא בית של לא פחות ממשפחת רופין. רופין שעל שמה יישובים, בתי ספר, רחובות, כן? על שם ארתור רופין. זה ביתו של ארתור רופין, גם בית בסגנון בינלאומי. הוא קם זמן קצר לאחר הבית של משפחת פרומקין, כאשר משפחת רופין נעזרת בשירותיה של החסנה והתייעצות וכדומה של השכנים הטובים משפחת פרומקין. הבית הזה... כן, וכאן הוספה קומה. הוספה קומה, זה לא היה כל כך גדול, הוספה קומה עם השנים. ארתור רופין הוא כמובן, כמו שאתם יודעים, גם הוא ממוצע, לא גם הוא, אלא הוא ממוצע יקי. במובן זה הוא שונה ממשפחת פרומקין, ממשפחת אלישר, משפחת ולרו, וגם מהמשפחה נקרא לה המערבית של דוב יוסף, למרות שהוא קדם לו בשכונה. הוא פרוסי, הוא בא מפרוסיה. ועלה לארץ והקים כאן, אם אני לא טועה, ב-1908 כבר, את המשרד הארץ ישראלי. המשרד הארץ ישראלי הוא זרוע ביצועית של הקרן הקיימת, שנועדה לעודד את ההתיישבות היהודית על ידי רכישת קרקעות ויצירת יישובים ציוניים בארץ ישראל, כולל ביסוס כלכלי שלהם, קרי הרבה חקלאות. וזה בעיקר התפיסה של רופין, התבססות רצינית על חקלאות. הוא גם מושפע מהבוס שלו, שזה אוטו ורבורג, שהיה ביולוג ובעל נטיות רציניות לחקלאות, המודרנית, מתקדמת, אינטנסיבית, ולכן, וארתור הוא הולך שלו בעצם. אז הוא מקים את המשרד הארץ ישראלי ביפו, וידו רב לו בהקמה של חוות חקלאיות כמו חוות בן שמן, קודם כל חוות כנרת, חוות בן שמן, חוות חולדה, החווה בכפריה בשלב מסוים שלה, ועוד רמים אחרות. יש לו יד בהקמת
אוקראיניה, שהיא רואה את עצמה עם הקבוצות והקיבוצים. על זה נדבר גם בסדרה למטה, חייב לכם הרבה דברים. זה לא כך נעים, שם אולי תשבו וקצת נשמע יותר בניחותה. הוא זה שמאפשר לקבוצה שם להתיישב על הקרקע. הוא זה שבעצם מגייס אותם לעניין של הקמה של מה שיהיה דגניה. כולל גיוס כספים שמאפשרים להם לבצע את זה. הוא אותו אדם שמשך בכל המבצע הענק הזה, שלימים יהפוך לדוגמה, או תוך זמן קצר יהפוך לדוגמה, שעל פיו יעשו שוב ושוב את המודל של מה שיקרה קיבוץ. עכשיו, משפחת ארתור רופין, ארתור רופין היה נשוי פעמיים. אשתו הראשונה היא ידועה כמוזיקאית ואיש שולמית. היא קבורה בזיתים. היית נמא לי פעם בסיור שראינו שם את קברה. בושר רופין קבור על הר הזיתים עם אשתו השנייה, חנה, ולא לידה, לא ליד שולמית. והייתה להם בת אחת, אבל אחר כך היו להם ילדים מהאישה השנייה. האישה השנייה היא מיהודי מאוד בולט בירושלים, שהגיע מרוסיה, אבל מאוד בולט במלחמת העולם הראשונה, כתב יומן על ירושלים היהודית במלחמת העולם הראשונה, ושמו מרדכי הלל הכהן. בטח. שממנו נצר שלו הוא דוד הכהן, מקים סולל בונה האגדתי, יושב ראש ועדת הכספים של הכנסת, שעל פיו יישק דבר במפאי שנים ארוכות, בוועדת החוץ והביטחון, ואדם מאוד מאוד חזק בישראליות. אז באמת עם הבת שלו, לא, עם אחות שלו, ניסה ארתור בפעם השנייה. בת אחרת, זאת אומרת, עכשיו נולדו לו כמה ילדים, בת אחת, איה, התחתנה עם משפחת דינשטיין. האם צבי דינשטיין זכור לכם עוד? סגן שר הביטחון, חבר כנסת. מה? נגיד בנק. לא, לא, לא. רצו למנות אותו ולא מנות. ואיש כלכלה ואחראי על נפט בישראל, אחראי על מכון הנפט ועוד כל מיני דברים אסטרטגיים וזה. ואחיו. הוא מי שהיה נשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור למשפטים, יורם דינשטיין. זה בת אחת התחתנה לכיוון היום. בת שנייה, קרמלה, התחתנה עם השכן מעבר לכביש, קצת באלכסון, עוד שניים, שלושה בתים, מספר 47, גרה משפחת? סוכניק. הוא מוציא לי את כל הרמונים. סוכניק, נכון, שזה ידין. וידין הוא בגילה, והם התיידדו, הכירו, ישבו פה בטח בתנועת הנוער יחד, או למדו בגימנסיה יחד, ויש לכם פה את השידוך של ידין וקרמלה, קרמלה רופין ידין. קרמלה הזאת מככבת בספר של ענברי, מככבת בקנה מידה לא קטן, אבל לא עצום, שעושה את הטוויסט בהבנה מי בעצם פגע בטנק הסורי בשערים של דגניה. אז זה גם נפתור אולי למטה, יש לי הרבה חובות אם אני אספיק אותם. נכנס טנק, מחכה לך. אז יש למטה, כן, הטנק יהיה למטה, וכרמל הזאת מככבת שם בתוך הפתרון הזה, עצם זה שהיא קשורה לידין, או בעיקר שהיא הבת של, אוקיי? בן שלישי הוא היה שגריר, הצטרף לשירות החוץ הישראלי, והיה מהמקימים שלו, ולימים הקים את מושב מכמורת, שם לא קטנים, אתם יודעים המושב הזה, חוף הים מצפון לנתניה. עכשיו לגבי הבניין העגול. למשפחת רופין אמרנו, למרות שהוא בא מגרמניה וממשפחה ענייה מרודה, כי אביו היה לא יציב וירד מנכסיו שוב ושוב עקב הימורים וכדומה, אז רופין הצליח בבלגות להגיע להשכלה גבוהה וגם עבר חניכות עסקית בעסקים של יהודים, עסקים מאוד רציניים, כך שהוא הגיע לארץ כבר בעצם עם הבנה כלכלית, עסקית ויזמית. למרות שהוא היה אז בגיל צעיר מאוד. אבל הוא כל הזמן טען שרגל משמעותית בארץ ישראל היא לא התיישבות באלמה, אלא התיישבות חקלאית, שנשענת על פרנסה חקלאית, וזה בעצם המקור לעצמאות היהודית בארץ ישראל יהיה. ולכן שהוא הגיע וקנה לעצמו כאן את הקרקע, בעקבות חברו פרומקין, דבר ראשון הוא הקים לעצמו גינת ירק. פרומקין שבא מהעיר העתיקה וזכר את כל הסחי והמאוס ומה שהסוסים עושים שם ליד הבית שלו וזה, הקים לעצמו גינה של נרקיסים, כלניות, פרחי גינה,
ופרומקין היה מגיע, ורופין היה מגיע אליו בידי ערב שישי, ערב שבת, עם סל ובו ירקות הגינה של מיטב העונה. והוא היה מוסר לו פרחים כנגד, והוא היה אומר לו, מה נעשה עם פרחים? פרומקין, תרד כבר לקרקע, אתה שופט אמנם, תרד לקרקע, צריך ירקות, צריך להתפרנס, צריך... אז כאן, הבית הזה היה הבית ששימש, הביטן הזה, יש לו ביטן חצר בסגנון של, שהוא הביא מאירופה, לא יודע מאיפה בדיוק, אבל מאירופה, משהו חרוטי מעניין, שבעצם משמש שני דברים, האחד זה ביטן הכביסה, ביטן הכביסה של אשתו, ומחסן הכלים שלו לגינה, זה נקרא שם, בסדר, נו, וטוב שלא אוכלים אותי שאמרתי אשתו, הייתי צריך להגיד, הוא עצמו חיבס, נכון? היום אסור להגיד שאשתו חיבס. היום אמרים לבת זוג, אסור להגיד בה. גם אשתו כבר אסור להגיד, אסור בכלל להגיד, אסור בכלל לדבר, לא צריך מדריכים בכלל. אבל הדבר העיקרי האמיתי היה שהיה פה עניין מחוקם של איסוף מים. כל המרזבים של הבניין זרמו על בגובה האדמה ונכנסו לבור מים גדול, היחידי כמעט ברחביה, כי הם היו מודרניסטים, והם לא רצו לעבוד בשיטות של נחלאות, אז הוא עשה בור מים גדול כאן, שממנו הוא השקע את גן הירק, והוציא אצבע משולשת לאחרים פה, שהרבה פעמים היה להם שנות בצורת, משהו כזה, ולא יכלו לגדל את הגינה. עניין המים, אם נקפוץ לעניין המים בכלל, אמרנו חשמל ומים לא היה בהתחלה. פרומקין פתר את העניין. כשהוא הגיע הבית ב-25, דבר ראשון הוא הגיע להסכמה, למשיכת צינור בקוטר קטנטן ששירת כמה משפחות בודדות שרץ מרחוב ממילה לאורך הדרך הפאר שהיא היום רמבן ודרך תחנת הקמח הגיע לבתים והייתה הספקת המים בהתחלה של הבתים זה הגיע מהבריכה של ממילה, של בית הקברות המוסלמי איך פתרו את העלייה? אין לי מושג, לא יודע משיבות זה מה שכתוב וחשמל, חשמל הייתה בעיה יותר גדולה, צודק צדקת, לא יודע. יש בעיה. לא היו משאבות. שיש בעיית הפרש גבהים. אין לי מושג איך הוא הביא. דבר שני, חשמל. משפחת פרומקין כאן, זה רופין, כן? הם הראשונים שהתחברו לחשמל. תוצאה מזה הם הגיעו להסכמה עם השכנים, כי זה עלה כסף. ב-26 בערך, משכו כבל חשמלי. לא יודע עד כמה הוא היה מבודד. אפילו לא בגובה, ממנזר רטיסבון, כשהם נסמכים על אותו גנרטור אוסטרי של בית החולים האוסטרי לימים, כן, כבר בית החולים לא היה קיים, אבל הציוד שלו נשאר בחלקו, וככה עם עליות נרידות ואי הציוות בהספקה, הייתה כאן הספקת חשמל מינימלית לכמה בתים ברחביה א'. טוב, בזה אני רוצה לסיים כאן, אנחנו נקבור עכשיו לבית הבא, בית אוסישקין, לקראת הסיום. כן. לגבי גד פרומקין, הוא מככב ביצירה של דוד שחר. נכון, נכון. אגב, אמרת שהישיבה היא 10 שנים? מי? הישיבה פה נצח 10 שנים. נדמה לי שהיא 10 יותר. היה כאן הרב גוסמן, הוא הקים אותה לפני 50 שנה. יכול להיות. והיה כאן, קראו לה נצח ירושלים, נצח... מי זה כאן? לא יודע. את השלט מחניים. אין אפשרות. תראו את השלט מחניים. מה קרה? תראו את השלט מחניים. ואני אדבר על זה עכשיו במקום אחר. קבוצה מדי גדולה. אחד, קודם כל כמובן, אנחנו נמצאים כרגע ברחוב אוסישקין ונמצאים מתחת לבית של משפחת אוסישקין. כן, משפחת אוסישקין והרחוב על שמה. נדבר קצת על העניין הזה רגע. לעניין הניסה, מה הקשר למשפחת אוסישקין הסיפור הוא שכשאוסישקין בארץ הוא עלה ב-1919 מרוסיה והוא היה כבר אז פעיל ציוני מהותי וכבד חובבי ציון וכשהוא עלה בסופו של דבר הוא החליט לממש אוסישקין, מנח אישקין כשהוא החליט לעלות לארץ הוא עלה ב-19
והתיישב באופן שונה ממרבית המנהיגים הציוניים בירושלים. מרביתם בחרו לגור בשפלה או במישור החוף, ובמעוז היותר צפוף של ההתיישבות היהודית, בעיקר בתל אביב, והוא מהבודדים שהתיישבו, שעלו לארץ והתיישבו בירושלים. והוא התמנה, הוא הגיע בעצם לארץ כבר כשהוא פעיל משמעותי בהסתדרות הציונית עם תפקידים בכירים, והתמנה חישקל כשהוא עלה לארץ לעמוד בראש הקרן הקיימת לישראל, שהיא כמו הכשרת היישוב, שהיא חברה אחות שלה, של הקרן הקיימת, או חברה חציבת כזאת שלה, שנועדה לרכוש קרקעות, כמו שאמרתי, קרן קיימת הוא בעיקר הכשרת היישוב, קנו את אדמות ג'נג'ריה, כן? אז הוא התמנה לעמוד בראש הקרן הקיימת. והוא הצליח להשיג לעצמו דירה במקום מאוד מאוד נאה, בבית שקרוי בית מחניים. כמו שאתם יודעים, בית מחניים יושב ברחוב שבטי ישראל, אם אני לא טועה, מקומו של, של הנהלת, הנהלת והשר, נכון, לשכת שר החינוך. בית מאוד יפה, בית בעצם שהקים בנקאי שמומר, פויטינגר, והוא קרא על זה בשם תנכי, עוד פויטינגר קרא לו מחניים, והוא בית, עד היום, בית יפהפה, מאוד מאוד מכובד, עם משולב יפה בנוי של הגינה וכדומה, ומנחם שהתיישב, מנחם אוסישקין שהתיישב שם ממש התאהב, מה? הנציב גר. תכף, תכף, עכשיו אנחנו מגיעים אליו. זו הסיבה שיש פה בית מחניים, הנציב. מנחם התיישב שם ואהב אהבה עצומה את הבית הזה. הוא היה בית מרשים, גם פעלו שם עוד גורמים, הוא לא היה, היו שם כמה דירות, זה לא הייתה הדירה היחידה, הבית פוצע לכמה דירות. בין היתר מדם זאת שלימדה אנגלית. מיס לנדאו, בין היתר מיס לנדאו פעלה שם. יפה, יש לנו פה ירושלמים אסלים, אני קטונתי, אני רחובותי. בכל אופן, הנה קרה לקראת 28, משהו כזה, רעידת אדמה, 27, רעידת אדמה עצומה בירושלים. ובין הבתים שנפגעים קשה, אוגוסטה ויקטוריה שנמצאת על הר הצופים, בקצת הדרומי של הר הצופים. וזהו מושקם מושבו של הנציב העליון הבריטי, והמקום הוא בחזקת סכנה, ולכן יש למצוא לו מקום ראוי ומכובד ככל שאפשר מהר. ואנשי הממשל הבריטי סובבים בעיר ומחליטים שבית מחניים הוא הפתרון, ואז הם מוציאים צו הפקעה וגירוש, ומשפחת אוסישקין נאלצת לעזוב את ביתה בשבטי ישראל. ואז אוסישקין משתכנע שאם כבר הקרן, ידוע שהקרן הקיימת תעבור למשרדים שלה, למוסדות הלאומיים כאן, בקצה מה שהיום קוראים לרחוב עם קרן קיימת, ליד קינג ג'ורג', אז זה קרוב הביתה, אז בואו נקים, נצטרף לחברים ולאחרים ונקים גם בית ברחביה. ואז הוא רוכש פה את האדמה, הוא מקים לו בית של שתי קומות, בקומה הראשונה הוא מיישב את משפחתו, את הבת והבן עם המשפחות שלהם, והוא עצמו ואשתו גרים למעלה. עיקר הקומה למעלה תפוס על ידי מרפסת פתוחה עצומה. אוסישקין לא היה ממש יהודי דתי, אבל הוא היה יהודי ששמר מסורת ושמר גחלת יהודית חמה, זכר לילדותו, זכר לחינוך שלו ולסביבה שהוא גדל בה ברוסיה, והוא היה מקים סוכה כל שנה על עצומה, פה על הגג, והיה מארח פה את הנציב הבריטי, בוודאי כשהנציב היה יהודי, אז בוודאי שזה היה קורה, אבל גם לאחר מכן, את האליטה של ירושלים, את ראשי הקרן הקיימת, וכדומה וכדומה. אבל אני רוצה לספר לכם שני סיפורים אחרים שקשורים עד כמה לקשר החצי הדוק רופף של אוסישקין עם היהדות. היהדות האורתודוקסית נקרא לזה, במשמעות הדתית שלה. האחד סיפור שקשור לרב קוק. פרופסור רוזנסון מצא סיפור וחקר אותו ואומר שהוא סיפור אמיתי מבוסס, שמשפחת אוסישקין הייתה נוהגת להזמין לשולחן השבת, בערב שבת, לקידוש, אורחים, כל מיני אורחים, היה מקובל לבוא ולהתארח אצלהם, ויום אחד הם הזמינו את הרב קוק עצמו, האבא, כן? הרציה, לא הרציה, הראיה, כן. וכל האנשים הזהירו את הרב קוק, אתה יהודי יקר ויהודי אדוק בדתך,
כיצד זה תלך לקבל שבת בשולחן? ואז הוא בירר ואמרו לו, אין שאלה, לגבי כשרות אין שום שאלה, אלא מהי? מדובר באדם שהוא שרוף על הקרן הקיימת, ולכן תוך כדי הקידוש הוא מעביר את הקופה של קרן קיימת, הכחולה, בכל זאת להוציא משהו גם מהארוחה הזאת למען הקרן הקיימת. ואתם יודעים מה? הרב קוק אמר שאין בזה רע. עם כוונתו להשבת ארץ ישראל, הוא לא יסתכל באותו רגע, הוא כמובן לא יוציא כסף, אבל הוא יבוא ויכבד אותו ויישב בשולחן שלו. זה סיפור אחד. סיפור שני שמביא רוזנסון, זה פורסם במקור ראשון, במוסף השבת של מקור ראשון לפני כשבע שנים. סיפור שני מתייחס לעלתו לארץ שלא פחות מאשר של הרב נריה. הרב נריה בצעירותו היה בחור ישיבה במזרח אירופה. שמו לא היה נריה, שמו היה אחר, כרגע אני לא זוכר. איך? מנקין. נו מנקין, נכון. יש פה פקיעים, יש פה אנשים. אני שמח שאתם בכל זאת נותנים לי כבוד, מקשיבים לי בכלל. והרב מנקין, עוד לא היה רב אפילו אני חושב, עוד היה עדיין בחור ישיבה ורצה להגיע לארץ, אלא שידו לא השיגה לזה. ולכן היה מבצע של גבייה של תרומות, כדי להעלות את, ועשו את זה לא רק לגביו, בכלל עוד בחורי ישיבה מסוגו הועלו ובעיקר לירושלים. והנה הסתובבו לאסוף כסף כאן בשכונה, והגיעו אל דלתו, יד המחניים הזה, לדלתו של מנחם אוסישקין, ודפקו בדלת. ואומר הרב שהלך לאסוף, אני לא זוכר את שמו כרגע, שהיה רעש ברור שעלה מן הדירה, שיש אנשים בדירה, אבל הדלת לא נפתחה. אז הוא הוציא פתק מהכיס ורשם במהירות, דע לך שברחביה תרמו בעין יפה ולא מן הראוי הוא שאפילו לא לכבד ולפתוח הדלת. הרב זה וזה, רוזנבליט, אני לא זוכר. ויש לי כאן את הדף, אם אתם רוצים להתעקש, אז אני... שמעו אותו. כן, שמעו אותו. ואז ברנשטיין, הרב ברנשטיין. ואז לא עברו ימים בודדים. והרב ברנשטיין מקבל קריאה טלפונית, כבר היו קצת טלפונים לחלק מהאוכלוסייה, ועל הקו מנחם אוסישקין. הוא אומר לכבוד הרב, אני מתבייש, באמת לומה שסיבה לא פתחנו, אין לנו מושג בכלל שזה היה קשור לגבייה, יאמר לנו הרב במה מדובר. אז הוא אמר לו כך וכך, בחור ישיבה, אף אחד לא ידע עדיין מי זה מנקין, וזה, ואז הוא אמר לו כמה חסר לך, אז הוא אמר לו את רוב הסכום עוד היה חסר, הוא אמר לו למחרת, אתה מקבל צרור, לא נקוב, צרור, שבו כל יתרת הכסף. ושלח אליו שליח עם הכסף, ואכן שהרב מנקין, שהפך להיות נריה וראש ישיבות בני עקיבא, והפך להיות מייסד הישיבה בכפר הרואה, נכון? ועוד ועוד דברים לזכותו. ולפניכם עומד גם מי ששירת אותו כדבר של דור ישראל בחופשות הקיץ שהייתי ביהוד א', בבני ברק. וכשהוא עזב בכפר הרואה הוא עבר לבני ברק על ראש הגבעה, ליד אנטנות גלי צהל, זה היה לי קשה מאוד לשרת אותו, היו שם רק שלושה בתים, והוא היה מקבל רשומים כל הזמן. אני הייתי צריך לטפס בקיץ באוגוסט, להגיע עד למעלה, ובדרך כלל התפוגש את אשתו, ולהעביר להם את הדואר. כמו היה צבי. אבל היית בן 17. נכון, כמו הצבי. זאת אומרת שאוסישקין לא שם את כספו על קרן הצבי. יפה. אז אין לכם סיפור שני על אוסישקין. עכשיו סיפור הרחוב. לשונות רעות ולא מעטות, וביניהם בעיתון הארץ, גלגלו דברים איומים על אוסישקין. אוסישקין היה אכן, כמו שהוא נקרא, איש הפלדה של הציונות, שהוא רצה, הוא ביצע. והוא הצליח לסייע להקים את חמש מצודות אוסישקין בצפון, שהוא אמנם דאג שיקרו על שמו, אבל הם קמו, דן ודפנה. נכון, בסדר, אבל הוא עשה... והוא עשה גם הרבה מאוד דברים טובים, הרבה מאוד דברים טובים. אבל העניין הזה של הרחוב הזה, שמי שלא שם לב פה בפינה, ליד המקום של הכניסה, יש שלט מקרמיקה משובחת, שכתוב שם אוסישקין, שהוא שם הרחוב, וכך, וגם בהמשך, קרמיקה משובחת. למה? זה לא המשפחה שמה את זה, הקרן הקיימת שמה את זה, ואיך זה קרה? הארץ אומר שזה קרה בלחץ של אוסישקין בעצמו, שהיה עם אגו גדול, ובמלות לו 70 שנה, זה היה בשנת 40 נדמה לי, במלות לו 70 שנה, הוא אמר, הגיע הזמן שיציינו את שמי בעודי בחיי בירושלים. שאני דואג לירושלים. האמת ניתנת לאמר שאוסישקין היה בין היחידים כמעט בהסתדרות הציונית שלא רק נלחם עוד מקודם בהרצל שתוכנית אוגנדה תוסר מעל השולחן
בחירוף נפש נלחם בזה, הוא מה שנקרא מציוני ציון, אלא גם שירושלים כמקום שיהודים יעלו ויתיישבו ויפתחו את השכונות, היא תהיה בראש שמחתנו. וכשפרומקין כותב על העניין האם להקים את ביתו כאן או בתלפיות, ואותם עצה שמה זה אומרת לו בשום אופן, אומר לו, אל תעלו לכאן עם היתושים וכל זה, אז הוא אומר, בעצם פיימו בי הדברים של מנחם אוסישקין שאמר, אנחנו כיהודים לא נבודד את עצמנו לשכונות, לא נקים עכשיו הרחבה לגאולה והרחבה לנחלאות, אנחנו נתפשט על פני כל ירושלים המערבית, בתוך הערבים, ליד הערבים, בכל מקום. ירושלים תהיה יהודיה ככל שאפשר. ולכן הוא אומר, פרומקין, זה ידעת בי והסכמתי עם זה, שאכן זה הדבר הנכון, וביגר בעצמו מציין שאחד הדברים שדחפו באמת והתגברו על הדעות של רוב אנשים יוצאי עיר עתיקה שבאו ורצו להמשיך במודל הכדורי הזה של להתקדר בגרופים קמוצים גם מחוץ לחומה במרכזי יישוב ככל שאפשר מרוכזים של יהודים, זה היה אוסישקין שלקח את התעוזה הזאת ופרץ, אז מבחינה זאת הוא היה יהודי יקר ובאמת הגיע לו. לעצם עניין הרחוב, מה שבארץ ניתן, וטענו את זה עוד אחרים, וזה מה שהלשונות מקשקשות כל הזמן, זה שבעצם שנענו לאוסישקין והעירייה הסכימה שהרחוב ייקרא על שמו, שלחו אנשים והסירו את השם הקודם, והשם הקודם לפי אותם קשקשות הוא רבי יהודה הלוי, כי זה זו שכונה שעל סמך תור הזהב, נכון, השמות קרויים על סמך אישי תור הזהב בספרד. אז לכן, ואיפה יהודה הלוי? גדול לנו, ריאל, אין מירושלים, אין לכם זה הרחוב. דרש במוצא שהיה את הברוש של הרצל, הוא דרש, הוא היחיד שהניח את הברוש שלו ממש צמוד לברוש של הרצל. אוקיי. עכשיו, אני בונה ואת מנסה כל הזמן לקעקע. לא, אני רואה, את אומרת האמת, לא בסדר. חכו רגע, אבל אז, זה היה בשנים האחרונות הכתבות האלה. ואז התבססה מה שקרוי היום אגדה אורבנית, לא יודע למה אורבנית, אגדה, התבססה אגדה, שאכן הסירו את השלט ריאל וזה. עכשיו בא עוד איש הארץ מובהק, ואיש שמאל לא קטן, תום סגב, שהוא דוקטור להיסטוריה. ומומחה לתולדות הציונות ולהקמת מדינת ישראל. והוא הלך על אחד מראשי הציונות, על אוסישקין, אמר אני אבדוק את זה, ונכנס, וזה דבר פשוט שהיסטוריון יעשה לארכיון של עצם, כן? לארכיון של הציונות המרכזי של הסתדרות הציונית, ליד בעייני האומה. ישב שם כמה שעות, פשפש בתיקים, הוציא את החומר, ומצא את התוכניות המקוריות של השכונה, ושם הרחוב היה קרן קיימת. והקרן הקיימת, שהוא היה יושב ראש שלה, כמתנה הסכימה לא רק להחליף את השם, ולא רק להוריד את השם שלה מכאן, בתנאי שהיא תקבל רחוב אחר, אלא גם תעשתה את זה מכאן. ואז התוצאה, הסירו את השם קקל, רשמו את השם אוסישקין באותו בן 70, והוא עדיין חי כמה שנים, ונתנו לשם לרחוב הרוחבי, שפה למעלה, זה עם העיכול הזה שראינו. כן, לרחוב קקל, ועד ימינו רחוב קקל סוגר כאן את רחוב אוסישקין עם עזרא ואיבן גבירול, בואכה המלך ג'ורג' והמוסדות הלאומיים, שם ישב הקקל. עד היום, עד היום. שמו היה, נכון. שמו היה ראש קקל כשבן קקל הסכימו לשם. כן, היה. יש ניגודי עניינים במשמעות של היום, לא עובר בגץ. אבל הוא לא היה בישיבה. רגע. הרחוב, מה התלהבות? השם הקודם של הרחוב למעלה היה שמואל הנגיד. לאן זה גולגל? גם לרחוב לא רע. לרטיסבון, בצלל. נכון? זה שמואל הנגיד, רחוב לא רע. לא נורא, לא הורידו אותו מגדולתו, אמנם לא רחביה. מה היה שם קודם? רבי יהודה. יש גבול לכמה שאני זוכר. ורבי יהודה לוי, שבודקים, מוצאים שיש לו רחוב. מעלות, רבי יהודה לוי ויהודה. נכון, מעלות הכותל. ויש גם במבואות ירושלים, שמעתי, יש משהו ליד הדואר, במשרדי הדואר הראשי, ליד תחנה המרכזית, יש גם איזה מבוא יהודה. בגן הכוזרי. בגן הכוזרי הוא גם. יש בקשה להחזיר את הרחוב, הרחוב רבי יהודה לוי. אבל אז... לא, יש עצומה של הרחובים. זה שמאל רציני. אוהדי השמאל של רבי יהודה לוי. מגיע לרבי יהודה לוי. אבל יש. אוהדי
תזת הכוזרי, אם אלו שהוא רוצה לזה. טוב, חבר'ה, סיימנו פה, יש לי הרבה מה להגיד, אבל אנחנו נזוז לבית האחרון ונגמור את הסיפורים למטה ונחזור. אתם שומעים אותי? מי הנצר המפורסם, דור שלישי למנחם, שהוא מפורסם והוא עצמו היום כבן קרוב ל-80? השם אושישקין. כל מדריכים שישלם פה מכירים אותו אישית. נכון, ארכיאולוג אושישקין, חופר לחיש, חופר חצור. מהמצמצמים בתל אביב. הוא פחות מצמצם, מצמצם על חלקו. הוא מצמצם בחלקו. למקרא. לא בדיוק, לא הייתי אומר שהוא המובהק בזה. הוא לא המובהק, ישראל הוא יותר מובהק. כן. סיפור של אושישקין ברחוב, קראתי לו... שמסתתר מאחורי החומה, לא יודע למה אני צועק, אתם אמורים לשמוע טוב גם בלי. נכון, אתה מתלהב. אולי נעבור להסדרה, אתם תציצו, תלכו ימינה קצת, תציצו דרך השער, יהיה קשה לראות, הוא כבר סגור. זה בית ראש הממשלה הקודם, בית ראש הממשלה הראשון של ממשלת ישראל לאחר הקמת המדינה, עד אשר משפחת רבין מצאה את משכנה בבית שהיום נתניהו נמצא בו. אוקיי? עד אז היה הבית הזה, הבית הזה שירת כבית ראש הממשלה. אבל אני רוצה לגשת לתקופת המנדט. הנה, מפה רואים משהו. אני יכול להגיד לכם שהבית הזה הוא גם בית יפהפה, עם חצר וגינה גדולה מאוד, כמו שאתם רואים, יפה מאוד. היום הוא, תכף נגיד פרטים. זה נכון, זה יד. הבית הזה, בשנים המנדטוריות, הבית הזה קשור הוא ביתו, או ביתה יותר נכון, של משפחת ג'ייקובס, יוליוס יהודה ג'ייקובס ואשתו נחמה הישראלית, הוא עצמו יהודי אנגלי במנצ'סטר שעלה לארץ, יותר נכון הגיע עם הבריטים ושימש בפקידות הבחירה הבריטית. ומי אם לא, עכשיו קרה כאן עניין ברחובות, פעם שנייה שאני מזכיר, אני איש רחובות, כן? כשג'ייקובס הוזמן למסיבת ריקודים ולקונצרט ברחובות בבית של אחד משועי המושבה פלוס, בשנות המנדט כבר, משפחת דונדיקוב, שהיום זה ברחוב יעקב, מרכז העיר, ליד הפעמון של המושבה. מי הזמין אותו ומי גרם לזה שג'ייקובס הגיע על זה? גם אדם, בחור יוצא רחובות, שהיה מפקד נערת של הגדודים העבריים, ירד לאוסטרליה, מצא את מותו באוסטרליה והעלו את עצמותיו לפני כמה שנים וקבור ברחובות. ומי זה? ראש גדוד קדמה? מרגולין, אליעזר מרגולין. אליעזר מרגולין היה חבר של ג'ייקובס, למרות שהוא ישראלי-אוסטרלי, כן, גדל ברחובות. וירד אחרי שהוריו נפטרו והוא ירד מכל נכסיו, אז הוא ירד לאוסטרליה והפך לקצין בכיר עד רמה של מגד בצבא האוסטרלי, לחם במלחמת העולם הראשונה באירופה, נפצע קשה, המשיך במלחמה, הועבר לגזרת ארץ ישראל, עמד בראש הגדודים העבריים ואחר מכן ריכז את כולם יחד לגדוד קדמה, גדוד ליהודה, שנקרא לו, לא, זה לא נצח יהודה, זה נקרא ליהודה, שישבו בסרפנד וגמר את הקריירה שלו מבחינת הבריטים והאוסטרליים בבושת פנים, כי כשהוא שמע שהסופר ברנר נרצח בפרדס באבו כביר, הוא ועוד כמה, ועוד כמה סופרים ואחרים שישבו שם בפרדס, כמו שאתם יודעים בשנת 20, ואחת הוא 20, בשנת 20, בקיץ, במאי, הוא לקח את החיילים שלו, ולמרות שהבריטים לא התירו לעשות שום דבר, יצא מיד איתם על נשקם והציב שמירה על היהודים של יפו ועל פרדסי אבו כביר והראה נוכחות מאוד תקיפה מול הערבים, גירש אותם, הפסיק את מעשי השוד של דרום תל אביב ועל זה הוא פוטר על ידי הבריטים כי הוא עשה את זה בניגוד לפקודות אבל הוא זכה לכבוד אדיר של בני המושבות היהודיות. ובכן, הוא הביא את ג'ייקובס זה לרחובות, הוא רקד שם וזה, ופגש את נחמה, ביתו של דונדיקוב ויראה לכם חתונה והם הקימו פה את ביתם בשנות ה-30, בית נהדר, והוא עצמו עבד בממשלה הבריטית והגיע להיות היהודי הבכיר ביותר בממשלה המנדטורית, משנה למזכיר הממשלה, והוא עבד, המשרד שלו היה בגן של מלון המלך דוד.
הגענו לשנת ג'ייקובס, הגענו לשנת, עכשיו הוא היה יהודי נאמן וגם נאמן ליישוב היהודי, אבל לא העביר אינפורמציה. עכשיו בשנת 46, כמו אתם זוכרים, הייתה שבת השחורה וכדומה, והיו לחצים אדירים עליו על ידי היישוב היהודי, תעביר אינפורמציה, מה הממשלה מתכננת ומה הולך וכדומה, והוא סרב, ואז הוא התפטר מתפקידו הרגיש שבו הוא ידע סודות אצל המזכיר של הממשלה, כי הוא השתתף בישיבות הממשלה וכדומה, וביקש לעבור. תוצאה מזה העביר אותו מהגן של מלון המלך דוד, העביר אותו לקומה הראשונה של מלון המלך דוד באגף הדרומי, ששם הוא עמד בראש המחלקה הכלכלית. לא עבר זמן קצר, ומבית הבתים של התימנים בשעריים רחובות יצאו חביות של חלב, דמויות חלב, שבתוך המקדי חלב, שהגיעו בטנדר עם אנשי האצל לירושלים, מרחובות, תראו איך מעגל מסתובב. לטוב ולרע. וזה, כמו שיודעים, זה נגמר בזה שכמה נהרגו, עשרות, נכון? כמה עשרות, אני לא זוכר. 91 בריטים, ביניהם כ-17 או 18 יהודים, מצאו את מותם בחורבות של האגף הדרומי, ובהם גם ג'ייקובס. מי זיהה אותו? אי אפשר לזהות אותו, היה מצב איום ונורא, אשתו וביתו לא היו בארץ, הם היו בחופשה בלונדון, הוא עצמו שמר נאמנות לארץ, והיה יוצא לאנגליה לפרקי זמן קצרים, אשתו הייתה נשארת והוא היה חוזר, היה לו בית בלונדון גם, וגם במנצ'סטר, והבת שלו הייתה שם, רות, ולכן לא היה מי שזהה אותו בעצם, ואז קראו לגיס שלו, לא, מרגולין כבר היה מת, מזמן. קראו לגיס שלו, משה סמילנסקי, שהוא נשוי לאחות בבית דונדיקוב. והוא עלה לפה, וזיהה, משה סמילנסקי הסופר, לא יזהר. אבא שלו, דוד שלו. כי גם אבא שלו היה סופר. נכון, אבל סופר יותר זוטה. משה סמילנסקי היה מראש ההתאחדות העיקרים וכדומה, ועל אחוז דיברנו עליו בתירת שלום, שהוא עמד בראש חברת הנוטעים, ועם הפרדס הגדול שם וכדומה. אז אותו משה סמילנסקי בא לפה, הבריטים הראו לו את הגופה, הוא לא צריך לזהות, אבל הוא אמר את הבגדים אני מזהה. זה, נקרא לזה הגינדור הבריטי שהוא אהב, יהודה, יוליוס, וממשו בכיסים ומצאו שהוא הבין שהבניין עומד להתמוטט, והוא ניסה להימלט עם מכתבי הצטיינות שהיו לו, שהיו מאוד יחידנים, כי יהודים, הבריטים הם די אנטישמים, לא נתנו ביד רחבה, מכתבית מצוות, הוא קיבל, ואת זה הוא היה לו חשוב, הוא מוציא מהמגרות, שם בכיסים ונהרג במסדרון. ואז מצאו את זה בכיסים, והיה ברור שזה הוא, והובא לקברות בר הזיתים בהיעדר משפחתו. רק המשפחה מרחובות הגיעה, שמשפחה קצת יותר רחוקה, וליפתה אותו, והוא קבור עד היום שם. המשפחה לא חזרה יותר לעולם לבניין הזה, רות ואימה. חזרו למשפחת דונדיקוב ברחובות, דרך אגב הם ימנו את זה על ידי זה שהם מכרו פרדס גדול ברחובות, והם חזרו לגור ברחובות ולא חזרו לפה מעולם. הממשלה שקמה במדינת ישראל, בהתחלה סוכנות, אחר כך הממשלה, קנו את הבניין הזה מהמשפחה, והפכו את זה לבניין לבן גוריון, אחריו הייתה שרת, וגולדה מאיר בילתה פה גם כמה, לוי אשכול, מרים אשתו השלישית גרה פה, גם לאחר מותו תקופה מסוימת, ואז היא פולטה די בלחץ, שבעצם זה רכוש ממשלתי ואת לא יכולה להישאר. אתם זוכרים, זה עלה במאבקים לא פשוטים ולא נעימים, אבל היא הצליחה להחזיר נקמה על ידי זה שלאחר עוד הקדנציה של גולדה, שכאן במטבח מראים ואומרים, זה מטבחה של גולדה, מפה באה כל ההחלטות הגורליות האלה של תקופתה נפלו פה במטבח, אז הבניין הפך להיות בעצם מניין נטוש, ומרים אספה כסף והקימה את קרן הידידות או קרן הנאמנים לזכרו של לוי אשכול. ואז הם חזרו והתחילו בשיקום ונתקעו בלי כסף, היא כבר נפטרה, והמשיכו בזה רק לפני כמה שנים, כאשר הגיעו לשיתוף פעולה עם החברה להגנת הטבע, ובמימון שפירושו להקים עוד קומה למען החברה להגנת הטבע, מימנו את העניין הזה. וכיום זהו בית לזכרו של לוי אשכול בלבד, מכל ראשי הממשלה, מוזיאון פעיל שעולה כסף להיכנס אליו, יש שם סרט, מספרים עליו. יש פה סיור שבתים מבפנים מחר. יפה. ובזה אמרתי את זה, אני רוצה, חייב לכם עוד כמה סיפורים פה, בואו נראה, אתם רוצים פה? פה, אפשר פה? עומדים. טוב, אז סיפור ראשון, אני עושה את זה עכשיו טלגרפית, למרות שזה אמור היה להיות המסמר שלי, אבל אין לי זמן.
סיפור ראשון, ג'וזף, יוסף, כן, דוב יוסף, ברנרד ג'וזף, ברנרד ג'וזף, הבית ברחוב אל חריזי, ליד יד בן צבי שראינו, פואבלו האספניול הזה, ליד אל ישר, ליד אל ישר. אמרתי שיש טרגדיה של המשפחה הזאת, טרגדיה קשורה לזה שהבת שלהם הייתה פעילה כאן בצופים בירושלים, והיא לגרעין, לגרעין שקים את גב, יחד עם מוקי צור ואחרים ירושלמים שעלו לאנגב. והייתה מהמובילים של הגרעין הזה, התגלה לפלמה, אנחנו מדברים על 48, יצא מהקיבוץ ונלחה ללוות את יפתח, חטיבת יפתח הצפונית, שירדה כבר לקראת מבצע יואב דרומה. עכשיו החטיבה ישבה, מה שלומך? החטיבה ישבה, אנחנו מדברים על ליד דורות, היו גם בדורות פלמחים, אבל הם ישבו בסבוג' בכפר הוג' שני קילומטר מדורות ליד אתר שמחה על הגבעה שם, והנה שפרץ מבצע יואב, הגיעו המצרים בגיחה של מטוסים, של ספיטפיירים, הפציצו את הבסיס, את הצון הזמני של הפלמ"ח, והמפקדה כולה עם הבנות ישבו שם, הרגו שלוש בנות במכה אחת, צצה אחת נפלה ליד חדר אוכל והרגה שלוש בנות, ביניהם לילה, זה שמה? לילה דוב. ג'וזף. לילה ג'וזף, כן. ועכשיו קרתה, עכשיו הטרגדיה הייתה שזה הגיע לידיעתו של דוב יוסף שהיה פה בירושלים, שעדיין הייתה כבר במצב יותר טוב, כבר דרך ברומה קיימת, והמצב הרבה יותר טוב וכבר הפרוסדור רחב יותר, אבל עדיין המצב לא מי יודע מה, ועדיין בכלל הממשלה עוד לא יושבת בירושלים, המדע הבינלאומי של ירושלים רעוע, כל הסיפור עם ברנדות עוד תטרי, הכל פה רעוע לגמרי, כן? והנה נופלת לו גם האסון הפרטי הזה, והוא לא יכול לקבל את גופת ביתו. כי הנגב נצור, ובעצם מצפון למקום שהיא נהרגה, עובר קו רוחב ליד ברר וגבעות חוליקת שחוסם, ואי אפשר לעבור מנגבה בצורה משמעותית על הכבישים דרומה, ובוודאי לא להעביר גופות ולסכן חיילים בשביל זה. לכן קוברים את הבנות במקום. עכשיו דוב יוסף הוא לא אדם שישקוט, וכאשר במבצע יואב, במבצע יואב פורצים את הדרך דרומה, דרך חוליקת, הוא עושה ממש מהפכות והוא איש בעל קשרים, ויוצאים לחפש איפה הבנות קבורות. רואים את הלוחמים שנמצאים בטריז בית חנון, ליד ארז, זה המקום שהגדוד זז לשם, והם הופכים והופכים והופכים ומוצאים סלע ובסוף מוצאים אותם, ודוב יוסף מעלה אותם על קומנד קאר, מביא אותם לפה לירושלים והם נקברו בירושלים. שנים הסיפור הושתק ולא זכרו אותו, ואני מסיים בזה, עד אשר ממש בשנים האחרונות מישהו נזכר בזה במועצה, אצל שכטר, במצד שדות נגב או משהו כזה, ועל הסלע היה כתוב, ואבישי נמצא פה, אנחנו צד בחושפים, נקרא לזה, משניים של הדבר הזה, והיה כתוב סלע הלוחמות. זהו, לא פלמח נקי או לא שום דבר. צלצלתי למכון הפלמח, לבית הפלמח, הארכיוני אמר שהוא לא מכיר את הסיפור, הוא לא יודע מה אני מדבר בכלל, מה זה סלע לוחמות, הוא לא יודע אם זה קשור, אבל מי אמר שזה בכלל פלמח? אמרתי לו, הם היו שם וזה? לא, הוא לא יודע. ואז יום אחד מצאתי שבהתפארות של ראש המועצה, הוא כתב דף כזה של המועצה על הפעילות התיירותית שהוא עושה, למען התיירות בעוטף עזר, בגזרה שלו שם, גביעים וכדומה, ואז הוא כותב, אני עומד להקים שביל אופניים, שיהיה גם שביל, אני מקווה, למורשת קרב, שמוליך מגביעים לדורות, וזה בעצם דרך חפר, ומאחורי המכללה, ואז מכללת ספיר, והסלע נעלם הדרך, הוא שם לידו עץ, ושמו שם ססל, ועכשיו גם הניחו את אותיות הנחושת, ועכשיו אפשר לדעת שאכן מדובר בשלושת הלוחמות של יפתח, שנהרגו מהגדוד השלישי נדמה לי, שנהרגו אכן במקשורים לדוב יוסף. סיפור שני, ואני מסיים, קשור, טוב, אין זמן, אני לא יודע, אני חושב שבשייח' באדר, כן. שייח' זייד מסביב, אז בדרך תספר. אולי שם? לא יכול היה לשבת שבעה לחץ. טוב, יאללה, אין זמן, אז זהו. יכול תוך כדי הליכה. תוך כדי הליכה, שומעים אותך. הוא מדבר, הוא לא לנוע. טוב, סיפור שני. ספר בדרך אם יש לכם כוח. סיפור שני. מתייחס לפרומקין. איך קרה ששופט מוערך על פני כל השופטים הישראלים והשופטים הבריטים
אדם שהוא משקף מורשת משפחתית, אין מה להגיד. סבא שלו הקים מרחבה חקלאית ראשונה בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-19 במרומי ג'רמק. איפה יש לנו יהודים שהקימו כבר אז התיישבות יהודית בודדת בלב הערבים? ומהאנשים הגדולים ביותר בעיר עתיקה, בכל זאת מדינת ישראל קמה והוא מודח אל השוליים. מה קרה? טוב, אז יש מאמר, זה כבר, אנחנו כבר ברחב יבט, ופה כבר הבנייה היא הרבה יותר זולה. אוקיי, אז אמרנו, יש מאמר, ישנו חוקר, היה עיתונאי משפטי שנים ארוכות בידיעות, ושמו נתן ברון, שאשתו הייתה שופטת מחוזית, ואני חושב שביתו זה ענת ברון, אני חושב, אני לא בטוח, אולי דרך נישואין, לא יודע. היא גם שופטת עליונה. בכל אופן, נתן ברון, בגיל מבוגר, פרש מהעיתון והלך לעשות דוקטורט בהיסטוריה משפטית. תולדות המשפט, זה ענף שלא פותח בישראל. כל הרכילות, מי, איזה שופט התמנה, למה התמנה, איפה וכדומה. אחד התיקים שהוא עלה עליו, הייתה באמת השאלה הגדולה, איפה נעלם גד פרומקין? הוא היה 20 שנה שופט, היה לו ותק אדיר. אחרים לא היה להם ותק כזה שהתמנו לבית משפט העליון, אז מה קרה? בואו נה, אנחנו חוזרים ליד בן צבי. אז זה המצב, המצב הוא כזה. בהכנות להקמת המדינה, כבר במרץ, מרץ 48, בן גוריון והמוסדות הלאומיים, כן, עדיין תקופת המנדט, שלעי התקופה, אבל עדיין, מקימים כבר מוסדות מכינים לקראת הקמת המדינה. ולקראת הקמת מועצת מדינה זמנית. ויש להם גוף שנקרא מנהלת העם, והגוף הזה כבר מרק... יש בו כבר מי שיהיה שר המשפטים, רוזנבליט. פנחס רוזנבליט, יוצא, רוזן, יוצא גרמניה, שהוא בעצם שותף בכיר במשרד עורכי דין ירושלמי תל אביבי גדול, או שמו משרד זמורה, רוזנבליט, קרונגולד, שרוב השמות האלה הם אנשי רחביה, ואני עדיין איתכם או שכבר לא כדאי? כן. אוקיי, ורוזנבליט הוא איש המשרד הזה, אבל הוא נלקח על ידי בן גוריון לעמוד במנהלה שתקים את כל העניין המשפטי, בתי משפט, המשפט הישראלי, כל המעבר מהשיטת המשפט הבריטית וכדומה, וזה מתחיל, אמרתי, כבר במרץ 48. דבר ראשון, הוא עושה סקרינינג, הוא רוצה לדעת ממי הוא מתעסק, מי כוח הגלם, כוח האדם שעומד לרשותו. הוא יודע על משרדי עורכי דין ועורכי דין, אבל לגבי שופטים. יש כמה עשרות שופטים שתחת שיטת בתי המשפט המנדטוריים. ובעליון יש רק אחד. עכשיו, מה קנה המידה לסקרינינג הזה, לבדיקה? ההוראות שניתנות לאנשים ש... עוסקים את הסקרינינג, הוא בראשם, מי שיהיה שופט עליון, ולפני זה יועץ משפטי שקשור למשפחת זמורה בנישואין, שמו חיים כהן, יוצא גרמניה, שמשדר בגל אחד יחד עם רוזנבליט. ההוראות שלו הוא להסתכל, ומי שיש עליו קמצוץ של דיבור שידיו לא נקיות, יירשם עליו דוח, הדוח יובא מיד לרוזנבליט והוא אאוט. אז נכתב דוח בבנייני הסוכנות על כל שופט ושופט, וכל שופט זכה לשורה אחת של ציון מחיים כהן, שהיה בחור צעיר. והוא כתב, זה שופט שלא יודע לכתוב פסקי דין, זה שופט שזה. ועל פרומקין הוא כתב 15 מילים, שביניהם יש המרננים, רינונים, כן? רכילות. השופט פרומקין לקח פעם דמי לא יחרץ. מה הוא לקח? שוחד, שוחד. פעם אחת, יש המרננים. לא יראה במקומותינו. רוזנבליט שמע ופסל אותו לגמרי. אבל זה לא הסיפור כולו, זה נשמע קצת פשוט מדי. חכה רגע. עכשיו, נתן ברון הלך ופשפש בכל המסמכים ומצא, הוא רצה לדעת איך קרה שזמורה, השותף של רוזנבליט, נהיה נשיא בית המשפט העליון הראשון, כאשר מי שדחף למינויו והביא אותו לממשלה הוא רוזנבליט, שותפו במשרד ברחביה.
אז איך זה קורה הדבר הזה? אז כמובן, אז כן, זה קרה, וזה אפשר היה שיקרה במפאי בתקופה ההיא, זה, למרות שזמורה כתב לו כמה פעמים יותר טוב שמישהו אחר יציג, זה לא ייראה יפה, וזה דק שמישהו אחר יציג, ורוזמלט אמר לו, לא, אני לא צריך את זה, אני אציג אותך, ואני... אז, אבל אז נסתבר שהיו התכתבויות בגרמנית ביניהם, ובאחת ההתכתבויות בגרמנית, זמורה כתב, אני עם העליון, אני בשום אופן לא יושב. ככה הוא כתב. עכשיו, מי זה העליון? העליון היחיד זה גד פרומקין, היה רק אחד. אז אני עם העליון לא יושב, אז זה ברור שבעצם זמורה היה בעל ה... לא, מסיבות שלו כאלה ואחרות, לא רצה בשום אופן לקבל את... אולי הוא פחד שהוא יאיים עליו מעצם זה שהוא שופט ותיק יותר, מוערך, עם קשרים אצל הבריטים, קשרים בינלאומיים. אז חפש את העניין האישי בסוף, הקרייריסטי והאגו. ורוזנבליט שיחק אותה יחד עם חיים כהן וזרקו אותו לקרשים. טוב, זה לא נגמר בזה. גד הישב היה בטוח שימנו אותו. הוא לא עשה שום דבר, לא הפעיל קשרים, לא רץ, לא עשה פוליטיקה, שום דבר. ישב, ישן בעמידה. ופתאום מסתבר לו שהוא לא יהיה. בתפקיד. אז, ואז הוא פשפש למה, ואמרו לו, לא רצו להראות לו את הדוח, אבל אמרו לו, יש רינונים עליך. אז הוא רץ לבן גוריון, בן גוריון כיבד אותו מאוד, ובן גוריון אמר, טוב, אני מקים ועדה לבירור של כבוד, שתברר את הטענות שלך מול רוזנבליט. הישיבה התקיימה פה ברחוב אוסישקין לידינו, בבית של הרב ברלין, מאיר ברלין, מאיר בר אילן. שהיה כבר חולה ולכן זה התקיים בבית שלו. יושב ראש הישיבה היה פרופסור דינבורג, דינור, והשלישי היה יצחק בן צבי, שעוד לא היה נשיא. והם שמעו ויש פרוטוקולים של הישיבות וזה, ושם רוזנבליט פעם אחת לא יעז לומר שאכן עניין של שוחד בעניין הזה, אבל הוא טען שהוא לא מתאים ושאחרים היו יותר מתאימים, גם אם הוא מתאים אז אחרים עוד יותר, ובסופו של דבר זה נמר בכלום, והוועדה המליצה שהממשלה תיתן איזשהו תפקיד לגד, אז מינו אותו ליושב ראש ועדת חקירה של מערכת החינוך, שהיו הסכסוכים על החינוך העצמאי ופרשת עמוקה של היהודים התימנים, הילדים התימנים, אז הוא היה יושב ראש הוועדה, ובזה בעצם אף פעם לא מינו אותו יותר לכלום, וזהו, הוא גמר את חייו, מריר לגמרי. איזה נורא. השאלה אותי, שיהיה מנחה עכשיו למי שלא... הציונים האלה...